הרמבוטן! איזה יופי. איזה יופי, יו. אני לא מאמינה. מי יקנה פה? בחייאת מי יקנה פה? מי יקנה? הנה, תקנה פסל. אתה רוצה הנה פסל שאצל דרור? יו, זה מדהים. אבל מעניין למה הם מוכרים במים. אתי. הייתי חוזרת מחר, השוק הצף. אנחנו בפקק. הנה, תראה, הנה, הוא רוצה לקנות פסל, הנה, היא מראה לו מחיר, 700. יאללה, תן מה שיוצאים, 300. משהו מדהים. יש אפשרות, גם למעלה מוכרים, אבל זה חלק מה... לא, מדען, פה קוקנט 10 baht. קוקוס, אני לא רוצה. קוקנט 10 baht, only one cone. Okay? 10 בת. קוקנט 10 baht, okay? Hello, okay? 10 baht. אתם רוצים קוקוס? נו, רגע, הנה זה גול. חזקי. זה קחי את זה מאיתנו. דוד. אתה רוצה לשתות את זה? אל תזרקי את זה. לי לא, לנהג שלנו, אולי הוא בטח ירצה. רגע, תביאי לי שלוק. תראי איזה בודה משוכללת. אחד בתוך השני. אני לא שואלת יותר על בודות. הנה, הוא כבר עולה למכור לנו פה משהו. הוא עצר אותנו. תראי, הוא מעוניין שנקנה פה, הרי זה כל הרעיון. איך הכל לא נוכל לקחת את זה לבית? זה מה שעושה, הכל של הצפרדע, שירלי. איזה קטע. אוקיי. אוקיי. סורדינים במים. אוקיי, גם. לא, I don't know. תודה. אני ידעתי. אתם רוצים בננות שנקנה? אנחנו לא רוצים כלום. הנה פה אחי, זה... נתתי שיח בננות, אני גמרתי. לא, איזה קמצנים נפלו עליך. שום דבר הם לא רוצים. הנה הכובע הזה. כן, את צוחקת? תאמיני לי. וזה מים מהנהר. עידו, כן, יש שיפוד. עידו, שיפוד דג אני רוצה, שיפוד חזיר. השיפודים האלה. כן. יאו. דווקא נראה טוב. שירלי, אני אעשה פה ארוחת צהריים. אנחנו עוד מעט מזמינים אצלה את השיפודים. מה זה אוכל? מה זה מבשל? מה נקנה ממנו? עוברים פתאום על יד איזשהו מאכל שמבשלים. למה פתאום? Hello, Sonne. Bánh gì con tim mà đã? Bánh. ซื้อเนี้ยเขาบาสกีหรือวิตตองยวนโอเควอลเล็ตสติงเล่ כן, את חושבת שהם פה יפים? הספרים האלה הם יפים. הגזמתי מה. สัมแพนก็ไทย איזה חום.มินิสเปรส חם
חם לי לאללה. אוי, עשה לי צמרמורת איך שאתה לא יוצא זה. נכון, כאילו שלא ייתקע לה. וואי, מי הפחיק? זוכרת מי הפחיק? מי הפחיק? בטח. איך כתבת? בניו זילנד מחפש גלים נראה לי. אתם יכולים להגיד שייסע יותר מהר. לא, לא, למה? שבסבבה. סבבה, היא לא יודעת את זה במקום ללכת. Hello, photo. אוי, עם קור. Mình đáp photo. No, no, לא, no. לא. Nè, ok.